ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה אמן נרות הללו שאנו מדליקים נרות הללו שאנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות ושם תודה נזבח. On behalf of the United States of America, Tammy and I wish the people of Israel, Jewish people throughout the world, Jews celebrating now or shortly from now in the White House, which is also hosting today its Hanukkah party, we wish you all a happy, joyous festival of Hanukkah, Chag Urim Sameach. תודה רבה לשגריר ארצות הברית מר דיוויד פרידמן ועכשיו נשמע את דברי ברכה מפי ראש הממשלה בנימין נתניהו. תודה לך ידידנו השגריר הנמרץ והנפלא של ארצות הברית בישראל דיוויד פרידמן ורעייתו תמי. נמצאים כאן גם אורחים מארצות הברית העוזרת המיוחדת של הנשיא ויקטוריה קוץ ומשפחתה. אנחנו שמחים לראות אותך גם כאן. If you can understand that, Victoria, you're well ahead. But I'll translate in a minute. וכמובן, אב הכותל הרב אבינוביץ' סולי, שעושה כאן את העבודה הגדולה. ונמצאים סביבי כאן חיילים מכמה יבשות, חיילות וחיילים, חיילת מרוסיה וחיילת מאמריקה. אפשר לסגור עניין. וחיילים מאתיופיה ומארגנטינה וממקסיקו ומעוד. צרפת, שניים. מצרפת, עוד. נו, זה לא מספיק. זה עדות. הנה, הם מייצגים את שבטי ישראל שחזרו כאן, כאן. פעם הגדרתי את זה למקום הזה, סלע קיומנו. המקום הזה, זה לפני כמעט 2,200 שנה. המכבים חנכו את הבית ואלמלא המאבק שלהם ספק אם המורשת היהודית והעם היהודי היו מתקיימים עד היום. עברנו אחר כך הרבה טלטלות, אבל בקטע הזה אם היה נותק חוט החיים והאמונה שלנו עם ישראל לא היה מגיע לימים האלה ולזמן הזה. ולכן יש כאן ניצחון גדול והתמדה המשכיות גדולה של העם שלנו שגובר על כל כללי ההיסטוריה בכוח האמונה, בכוח הרצון של עמנו שהוא מופלא. והיום אנחנו רואים 70 שנה אחרי הקמתה מחדש של מדינת ישראל את העוצמה של הרוח הזאת, כיצד הדבר מתבטא ברחבי העולם, במעמדה העולה של ישראל בעולם, בעוצמה המיוחדת ש מוקרנת גם לתוך המזרח התיכון ומדינות ערביות ומוסלמיות, פה במזרח התיכון, באפריקה או במקומות אחרים, באסיה, שרוצות בקרבתנו, רוצות בשלומנו, רוצות בקשרים איתנו. אלה דברים מופלאים. אבל אני חייב להוסיף גם את התמיכה האדירה שאנחנו מקבלים מממשלת ארצות הברית ומנשיאה דונלד טראמפ. לפני שנה בדיוק הוא החליט החלטה היסטורית, פעמיים מהיסטורית, משום שיש לה חשיבות היסטורית, וגם משום שהיא הכירה בהיסטוריה. ואי אפשר לקדם לא שלום ולא שום דבר על בסיס של שקרים. סופה של מדיניות שמבוססת על שקרים להתרסק על סלי המציאות. והנשיא טראמפ במהלך אמיץ ואמיתי הכיר במה שאנחנו יודעים שקיים כאן, לא רק מאז ימי המכבים, מאז ימי דוד המלך, 800 שנה קודם לכן, שהפך את ירושלים לבירתנו, ובנו שלמה הקים כאן בית המקדש הראשון, ואחר כך קם כאן בית המקדש השני, לאחר שחרב הראשון. ההכרה
בירושלים ובמורשת שלנו, קשר שאין לשום עם אחר, לשום עיר אחרת, קשר מתמשך כזה, הנשיא טראמפ פשוט אמר את האמת, והאמת, האמת זה הבסיס לכל. והאמת בסוף זה גם הבסיס לשלום. אז אני כאן מציין את זה, מברך את זה, ועכשיו אני אגיד כמה דברים באנגלית. Victoria, I know you followed every word, but nevertheless, I want to make sure that your mother follows this as well. I said that President Trump did a great thing, a historic thing, because he recognized history, he recognized truth. The fact that Jerusalem has been our capital, the capital of the Jewish people, for 3,000 years, the fact that it makes no sense for David to be caught in the traffic jams leading up from Tel Aviv to Jerusalem. We wanted to make it easier for him. I'm joking. We'll get rid of the traffic jams. But his place, the place of the American embassy, said President Trump, is here in Jerusalem. And I say the place of all the embassies is here in Jerusalem. This is our capital. Always was and always will be. We have, in many ways, defied the laws of history, the iron laws of historic gravity, because we lost our land, we were dispersed to the far corners of the earth, and we refused to give up. This happened to many other peoples, but they gave up. They lost their identity, they lost their land, never to recover it. We said always, throughout the ages, next year in Jerusalem, next year in Jerusalem. And over the ages, that dream was kept alive until about 120 years ago, a modern prophet arose, Theodor Herzl, a modern Moses, who said, this is the way we shall realize that dream. We shall rebuild the Jewish state. We shall rebuild, he said, the Jewish army. They thought he was absolutely mad. And we shall come back to this rock of ages. Well, we did. And we celebrate tonight Hanukkah, a testament to our unfailing attachment to our land and to our city. The fact that President Trump said this is important not only for historical truth and for present-day truth, it's important for peace. Because a peace that is built on the slippery slopes of lies and slander will eventually crash on the rocks of Middle East realities. You can only build peace on the foundation of truth, the solid rock of truth. It is here. President Trump did exactly that, and we express our appreciation and our thanks. His visit here in the Western Wall with Melania were very moving. We've had exceptional fortune to have an exceptional ambassador here, which represents the United States very ably and also represents and champions our great alliance. It's an alliance that's based on universal values that we share. Liberty, the love of freedom, justice, and truth. And for all of these things, we say, Chag Sameach, Happy Hanukkah. חג חנוכה שמח לכולכם. חג שמח. חג שמח לכולם, חג אורים שמח. תודה לך ראש הממשלה ותודה לך שגריר ארצות הברית ורעייתו תמי.